כולנו. פעם אני רוצה להשיב לשאלה הבאה שנשאלתי, והיא על מה האמת שלי מסתמכת. אנשים שואלים, אתה אומר הרבה דברים, והשאלה היא האמת שלך על מה היא מסתמכת. וכפי שכבר הסברתי יותר מפעם אחת, אמרתי לכולם שבן אדם לא צריך להאמין לי, צריך פשוט לבדוק, תבדוק בכוחות עצמך מה האמת. אבל הפעם אני רוצה לתת, כי בניגוד לכל השרלטנים או חוכמולוגים שאומרים לך תאמין, תאמין לנו, תאמין שתאמין ש... אני אומר לא רק שאל תאמין לי, אלא שאני מתחייב לך שאם תאמין לי אתה תמשיך לסבול. עליך להבין את מה שאמרו לך. אם תבין את מה שאמרו לך יהיה לך טוב, אם לא תבין את מה שאמרו לך אתה תמשיך לסבול לנצח. זה לא עניין של אמונה, כי הרבה פעמים מישהו אומר, למה שאני אמין לך? אל תאמין לי, לא ביקשתי ממך להאמין לי, פשוט תבדוק בכוחות עצמך. אבל הפעם אני רוצה לתת פה עניין נוסף לגבי על מה האמת מסתמכת. והתשובה לשאלה הזאת היא יותר פשוטה מה שנדמה. האמת לא מסתמכת על שום דבר. על מה האמת שלי מסתמכת? על כלום. שום דבר. האמת שלי לא מסתמכת על כלום. מה זאת אומרת האמת שלך לא מסתמכת על כלום? אז מי אמר שהיא אמת? יותר פשוט מה שנדמה. ואחר כך אני אסביר גם מה הכוונה האמת לא מסתמכת על כלום. כי מה שאני אומר כן מסתמך על דברים. זה מסתמך על שכל, מסתמך על היגיון, וכל אחד גם יכול לבדוק את זה, אבל האמת עצמה לא מסתמכת על שום דבר. ואני אסביר. כל זמן שהאמת מסתמכת על משהו, היא לא אמת, כי היא תלויה במשהו אחר. מה זאת אומרת? כפי שכבר הסברתי, כל האנשים בעולם הם עובדי אלילים. האליל שאותו עובדים כולם זה השכל. אחד אומר האמת היא כזאת, אחד אומר האמת היא כזאת, אחד אומר האמת היא כזאת, ועל מה כולם מסתמכים? על השכל שלהם. עכשיו מישהו, למה אתה אומר שהאמת כזאת? כי הוא יביא לך רשימה. ולמה אתה אומר שהאמת כזאת? כי הוא יביא לך רשימה. כל הרשימות האלה, איפה קיימות? כל הרשימות הדמיוניות האלה, בשכל. בן אדם בשכל שלו, מסיק מסקנה שזה אמיתי וזה לא אמיתי. וכאשר האמת שלך מסתמכת על השכל, אז האמת שלך היא מה זה בזויה, היא מה זה נמוכה, היא מה זה שפלה, היא מה זה לא רצינית. מה, האמת שלך מסתמכת על השכל? אתה באמת חושב שהשכל שלך יכול להגיע לאמת? מה זה השכל הזה? השכל הזה זה רק אמונה. אתה מאמין שמה שהשכל שלך אומר לך זה נכון. לדוגמה, השכל שלך לא יכול להבין שדבר הוא היפוכו נכון, אז אתה מאמין שזה לא יכול להיות נכון, ועכשיו אתה בונה הרים שלמים ותיאוריות שלמות על המגבלה שלך. זה כמו בן אדם נכה שלא מסוגל לרוץ, והוא אומר, אם אני לא יכול לרוץ כנראה שאי אפשר לרוץ. סליחה? זה שאתה לא יודע שאתה נכה, זה אומר שאתה נכה שאתה לא יכול לרוץ, זה לא אומר שאי אפשר לרוץ. הרעיון הוא שהאדם בונה אמיתות שלמות שבסופו של דבר כולן, כל האמיתות בעולם מסתמכות על השכל. כל אחד ואחד, כל חוכמולוג שאומר האמת אצלי, האמת אצלי, מי אמר שהאמת אצלך? הוא אומר לך, הנה אני אוכיח לך שהאמת אצלי. ואז הוא מתחיל להביא לך רשימה, הוכחה כזאת והוכחה כזאת והוכחה כזאת. אז אתה אומר לו, רגע, אבל כל ההוכחות האלה מסתמכות על השכל שלך. ומי אמר לך שמה שהשכל שלך אומר זה נכון? מי אמר? אולי כל מה שהשכל שלך אומר לך זה דמיון. הרי אתה יודע שהשכל שלך מוגבל. האם אתה יכול להוכיח שהשכל שלך לא מוגבל? מה, והשכל שלך הוא אמת אבסולוטית? הרי הוא מוגבל. הרי יכול להיות תיאורטית, מי החליט שכללי המשחק שבהם אתה מחפש את האמת הם נכונים? מי החליט את הדבר הזה? ומה שמטריד את כל הפילוסופים בעולם, כל הפילוסופים בעולם, כל החוכמולוגים בעולם, תמיד יש משהו שמטריד אותם. מה שמטריד אותם זה הספק. כי אף אחד בעולם לא מגיע למחויב המציאות. מה זאת אומרת? כי תמיד יש לאדם ספק. אולי אני טועה, אולי השכל שלי טועה, אולי כל מה שהשכל אומר זה לא נכון, אולי אתה יכול להוכיח שלא, אין אפשרות להוכיח שלא. ובעצם אני בא לומר שאמת שהיא מסתמכת על דברים היא אמת מאוד גרועה. כי זה אומר שהאמת שלך תלויה על דברים. זה לא רציני. אמת כזאת שמסתמכת על כל מיני דברים היא לא אמת רצינית. זה לא רציני האמת הזאת, זה אמת. אתה יכול לסמוך על אמת שהיא עצמה מסתמכת על משהו אחר? זה לא רציני הדבר הזה. אז מה זה אמת רצינית? אמת רצינית זאת אמת שלא מסתמכת על שום דבר. מה זאת אומרת לא מסתמכת על שום דבר? אז למה היא נכונה? היא נכונה מצד עצמה. ואני אסביר מה זאת אומרת אמת שהיא נכונה מצד עצמה. רק מה זאת אומרת הדבר הזה? הדבר הזה הוא יותר פשוט מה שנדמה. כל הדברים בעולם הם אפשרי המציאות, והאמת היא מחויבת המציאות. מה זאת אומרת? כל דבר ודבר בעולם יש לו הפך. כשאתה אומר יש דבר מסוים, זה אומר שיש אפשרות גם שאין את הדבר הזה ברמה התיאורטית.
אם לא הייתה אפשרות להגיד שאין, אם לא הייתה אפשרות לחשוב על המילה אין, אז לא היה שום משמעות למילה יש. נגיד לדוגמה שהבן אדם אומר, מישהו ברא את העולם. או נגיד גם על ההפך, אף אחד לא ברא את העולם. זה לא משנה לאיזה צד ניקח את זה. ברגע שאתה מבין משמעות של האמירה מישהו ברא את העולם, או שאתה אומר, או שאתה מבין את המשמעות אף אחד לא ברא את העולם, זה לא משנה מאיזה צד, זה אומר שיש גם כן אפשרות לחשוב הפוך. אם לא היית יכול לחשוב על אף אחד לא ברא את העולם, אז לא היה משמעות עבורך למישהו ברא את העולם. כי מה זה אומר מישהו ברא את העולם? כאילו מה זה אומר בכלל? מה זה המשמעות? אתה יודע מה המשמעות? זה ההפך של אף אחד לא ברא. או להפך, נגיד שמישהו אומר אף אחד לא ברא. יש לך, אתה מבין מה זה אומר שאף אחד לא ברא? כן, אני מבין. למה? כי יכול להיות שמישהו ברא. זאת אומרת, כל הדבר בדבר יש לו הפך. כל תיאוריה, כל תפיסה, מה תכלית לחיים? יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים? יש לזה הפך. מצד אחד אתה יכול להגיד שיש, מצד אחד אתה יכול להגיד שאין. אם לא היה הפך, לא היה משמעות למילה יש תכלית לחיים, לא היה משמעות למילה אין תכלית לחיים. מה שאני בעצם בא לומר, שכל התיאוריות בעולם, כל הדעות בעולם, הן כולן אפשרי המציאות. מה זאת אומרת אפשרי? כי יש מציאות, יש מציאות, אף אחד לא יכול להתווכח עם זה, גם אם הוא מה שירצה, הוא לא יכול להתווכח, יש מציאות. ובתוך המציאות הזאת יש אפשרות של לומר שיש תכלית, ויש אפשרות לומר שאין תכלית. יש אפשרות לומר שהכל טוב, ויש אפשרות לומר שהכל רע, יש אפשרות לומר שיש סיבה, ויש אפשרות לומר שאין סיבה. לא יעזור לך כלום. אתה יכול, בן אדם יכול עד מחר להביא את כל ההוכחות שבעולם לכך שיש סיבה, לכך שהעולם קיים, אבל הוא לא יכול להתווכח עם העובדה הקיימת שהמציאות מאפשרת לחשוב שאין סיבה. לא יעזור לך, מה לעשות? השכל שלך, החוכמולוגי, שמביא לך הוכחות, הוא לא מאפשר לך לחשוב את זה. אבל מצד המציאות יש אפשרות גם לחשוב אחרת. מה תעשה? מה תעשה? אתה לא יכול להעלים את האפשרות. ואני אומר, מי ברא? למה ברא? איך עשה? מה עשה? תמיד יש אפשרות לחשוב אחרת. ובעצם הראינו שכל האמיתות בעולם הם אפשרי המציאות. כי תמיד יש אחרת. עכשיו, עוד פעם, השכל שלך, ההוכחות המסוימות האלה, הם לא מאפשרות לדבר הזה להיות קיים. לא המציאות, כי מצד המציאות יש גם את האפשרות הזאת וגם את האפשרות ההפוכה. וגם אם תעלה לשמיים ותביא את כל ההוכחות, המציאות נתנה חותמת פומפה זכות קיום גם לתיאוריה ההפוכה. לא עזור לך שום דבר. והרעיון הוא שבן אדם צריך, מי שרוצה להגיב, אז מה האמת האמיתית? הנושא הוא פשוט, כל דבר שיש לו הפך, דהיינו כל דבר בעולם, כי לכל דבר יש הפך, כל דבר יש משהו ששונה ממנו, הוא לא האמת המוחלטת. הוא ביטוי של האמת, הוא חלק מהאמת, הוא גוון של האמת, הוא אחד מהצדדים של המטבע. לא משנה איך נקרא לזה. אבל האם הוא מוחלט? הוא לא מוחלט, הוא לא מחויב במציאות. כי תיאורטית, יכול להיות שהשכל שלך טועה, ואולי דווקא ההפך זה נכון. האם זה מחויב? אולי כל השכל שלך שאומר ללכת לשם, אולי זה טעות, ובדיוק הצד השני הוא נכון. אולי, אתה יכול להוכיח שלא, יפה, זה לא מחויב. ומי שרוצה להגיע למחויב, שזה האמת המוחלטת, כל מה שהוא צריך לעשות זה להיות אמיתי. זה הכל, תהיה אמיתי, ובמו עיניך תראה מה זה מחויב המציאות. מה זאת אומרת להיות אמיתי? מאוד פשוט. תקרא לילד בשמו. לדבר שהוא אפשרי המציאות, תגיד שהוא אפשרי. ואל תיקח דבר שהוא רק אפשרי ותגיד שהוא מחויב. אל תשקר, אל תיקח דבר שהוא רק אולי ותגיד שהוא ודאי. כי אם אתה לוקח דבר שהוא רק אולי, גם אם יש לך אין סוף הוכחות שזה ככה צריך להיות, זה רק אולי, כי אולי השכל שלך טועה. אבל אם אתה שקרן ואתה לוקח דבר שיש לך אין סוף הוכחות צריך להיות, ואתה אומר שהוא מחויב ככה בגלל שהשכל המטופש שלך, המוגבל, אומר לך שזה ככה, אז אתה נשאר בשקר, אתה אף פעם לא תגיע למחויב. אבל אם אתה תודע על האמת ותגיד, רגע אחד, הדבר הזה הוא רק אפשרי ולא מחויב, בסופו של דבר, על ידי שאתה תשלול את כל האפשריים, בסופו של דבר אתה תגיע למחויב. והמחויב לא מסתמך על שום דבר, כי הוא קיים מצד עצמו. מה זאת אומרת קיים מצד עצמו? יש שכל מסוים שאין לו הפך. שגם אם אתה תנסה לחשוב את ההפך שלו, אתה לא תוכל. ועל ידי שבן אדם יהיה אמיתי, ויקרא לילד בשמו, דהיינו יודע על האמת שכל האמיתות שלו הן לא שוות כחוט השערה. אולי הן שוות אבל רק כחוט השערה, כי שום דבר הוא לא מחויב, הוא רק אפשרי. ועל ידי שאדם יהיה אמיתי עד הסוף ויבין שהכל זה רק אפשרי ולא מחויב, בסופו של דבר
הוא יראה את המחויב ויבין מה זה אמת אמיתית שלא מסתמכת על שום דבר ואף על פי כן היא אמת ולכן היא אמת. ושיהיה לכולם המשך יום של אמת אמיתית ומחויבת המציאות. תודה.